שלום נעמי, שלום. אני רוצה שתספרי לנו היום מתי התחלת לצחצח שיניים ולמה. למה לספר? כי סתם, אני אוהבת את הסיפורים שלך. טוב, אני כל הזמן לא סכסכתי שיניים, כי זה לא אכפת לי. אבל ברגע שהתחלתי להתנשק עם בחורים, אז פחדתי שהם יריחו את הסירחון מהפה. ואז התחלתי לצחצח שיניים, רק מאז. באיזה גיל זה היה? אני לא זוכרת. 15? לא יודעת, אולי, יכול להיות. ועכשיו שאלה אחרת שעדיין נוגעת לשיניים. נכון שתמיד שואלים אותך אם כל השיניים הם שלך? נכון. ומה את עונה? כן, זה כל השיניים הם שלי. אין לך שיניים תותבות. לא, תמיד מתפלאים שאין לי שיניים תותבות ואין לי כלום. וחורים, סתימות. לא, שום דבר. אולי סתימה אחת עשו לי פעם, אני לא יודעת, אני לא זוכרת. טוב, בת כמה את? אני אגיד ואת עשית את החשבון. נולדתי 1928. 91 ועוד כמה חודשים. ואני יוצא, כן. וואלה. אני עוד מעט 92. אז אין לי אף סימה. טוב, זה מה שרציתי לשאול כי אותך. כי זה השיניים שלי. כן. טוב. כן.